על חלק בייס, דף חופתי סומת בייס, תוירי סמך בייס. רבינו דומה את המיימר על הפוסוק, אלה מסי בני ישראל. שבס הבא, מתס ומסי. אלה מסי בני ישראל. רבינו מביא מדרש חזר, גם בליקוד למען חיליקה לבטוי רמם, רבינו מביא את המדרש הזה בשם סעיף העשור מאמורס. איסה במדרש, שמסי בני ישראל זה התיקנן אלה אלוהיכו ישראל. אלה מסי בני ישראל זה תיקנן אלה אלוהיכו ישראל. איסה במדרש, שמסי בני ישראל דהיינו הנשיאוי שבני ישראל לא יסי ממוקם למוקוי, היי מחפרים על אלה אלוהיכו ישראל. יש סוד שנקרא אלה, אלה. כסבי הארי כתוב שזה הסוד שאומרים בתיק מחצוי, זה בפרוקים על אלה אני ביחיר. כסבי הארי מבואר, זוהר, שיש סוד שנקרא אלוהיקים, אלוהיקים יכול להפך להיות אלוהים אחרים. אלוהיקים הוא שתי מילים, אלה מי, מי אלה לא. יש כמה מקורות בתנ"ך, מי אלה, אלה מי. אלה מי זה הסוד של א' ל' ה', שזה יכול להפך להיות לאלה אלוהיכו ישראל. כי המם י' של אלוהיקים הוא האותיות הרוחניות הגבוהות שיש בתוך אלוהיקים. זה הסוד של אלוהים הבינה. מי זה בינה? זה הסוד של חמישים שערי בינה. מי אם זאת עולה? מי אם זה ישראל. לכן הוא לא נפגע. מי שנפגע זה א' ל' ה'. שהסדרה הכי יונקת מא' ל' ה'. ואז נהיה מזה אלה אלוהיכו ישראל. יש סוד של אלה מסי בני ישראל. שיש לו כוח לתקן את האלה אלוהיך ישראל. שזה פגם אבי לזור, שזה פגם האמונה. הם מחפרים על אלה אלוהיך ישראל, היינו על פגם אבי לזור. רבינו פה מוסיף בשם הבעל שם טוב, את המשפט המפורסם, הסרתם ועבדתם אלוהים אחרים. שבעבדתם אלוהים אחרים זה מיד זה וסרתם. איך שאדם סר קצת מהאמונה, אפילו קלקל האמונה, פגם באמונה, זה כבר נקרא בחינת אבוידה זורה. כי אפילו כשאין עובדים אבוידה זורה, אבל יש פגם אבוידה זורה. כי קלקל האמונה היא גם כן בחינת אבוידה זורה, כמו שמובא בשם הבעל שם טוב, על הפוסק, וסרתם, ועבדתם אלוהים אחרים. שתקף, כשסורים מהשם יזבורך, זה נקרא וסרתם, שהוא בחינס אבי לזורר, זה נקרא עבדתם אלוהים אחרים, שרחמון הנצלן נפגם האלוהיקים, ונהיה אלה מי, מי אלה, והאלה נכנס לאבי לזורר, ונהיה אלה אלוהיכו ישראל. על זה בוכים בתיק מחצוייס, על אלה אני בו יחיו, על אלה, על אלה, על אלה, על זה אנחנו בוכים, כדי להעלות אותם בחזרה למי, לחבר בחזרה את האלה למי. בכסברי, באריכות גדולה, זה הסוד של נשמס ליה. תגיד, תגיד, תגיד. יש סוד של ליה, סוד של רוחל. ליה זה דינים יותר חזקים מרוחל. ליה זה אותיות אלה, שאם יונקים ממנה, אז נהיה מזה כזה פגם גדול. ליה נשיאויס של ישראל נסקפר. רבינו בתור מם חיליק א' מוסיף כמה וכמה עניינים על העניין הזה של נשיאויס ישראל. הרבה צדיקים היו עשויים על גלות, אפילו הליטאים, אפילו הגאון מווילנה. קלוליוס זה הסוד של גולוס כל כלל ישראל. כשכלל ישראל הולכים לגולוס זה כדי לברר את האמונה בחזרה. שזה בעצם הסוד של הגולוס של בני ישראל במדבר, כדי לכפר על אלה אלוהיכו ישראל, שכלל ישראל עשה את העגל הזו, את חטא המרגלים. אז מזה הם קיבלו את העוין לשחמור להסתובב בגולס. והגולוס, אם יודעים לקבל את זה כמו שצריך, אם יודעים בזמן הגולוס שאדם הועיל לכנוע ונוד והוא משתדל בכל מקום שהוא מגיע לא לעשות אביירס, הפוך,
לעשות שם מצווס, אז הוא מברר את הניצוצות דקדושה שנזרקו במקומות הרחוקים האלה, שאם הוא לא היה פוגם בעבוד אזורה, אז יש כזה סוד, שאדם יכול להיות אשר יושב ביסכו, והכל מתקבץ אליו. אדם לא צריך לנסוע דווקא למרחקים, אדם לא צריך לצאת לגולוס כדי לקבץ את הניצוצות. זה אשר יושב ביסכו. אבל אם אדם הוא לא זכה, אז יש מושג של אשרי תמימי דורך. ככה זה בספורים, אבל שם טוב, אבי עושה מזל לחוד גדולה מאוד. אשרי באשרי. יש שתי סוגי אשרי. יש אשרי יושב ביסכו, אבל יש אשרי תמימי דורך. שאדם נזרק לגולוס, הוא צריך להישאר תמים, גם בגולוס, לא לעשות עבירס, אדרבה לעשות מצווס. גלות מחפרת. רבינו מביא, שיחה שרה, שיש עניין שאם יש פתאום מסיר, שאדם לא יימנע את עצמו מזה. שלא יצטרך לרדת לשם בשלשלוי של ברזל, הקדרבה, שירד משם בקרקרוי של... כמו ינקי רובינו ירד ממצרים עם קרקרות ולא עם שלשלוי של ברזל, רבינו אומר, אבל שם גם. צריך להיזהר מאוד כשאדם הולך בדרכים, להבין שיש שם הרבה ניסיונס, ולכן... צריך לשמור על עצמו. נכון, שמירת הברית כתוב ברבינו אומר. שמירה סבריס בתיר למד א' אומר רבינו. שמירה סעיניים, שמירה סעימונה, וכשאדם עושה ברוכה, אדם לא מתוירה, אדם משלל, שחס מינכה מיירים, אז הוא גורם לכך שהוא מברר ניצויצס מימקי הקליפס בכל המקומות שהקדוש ברוך הוא מגלגל איתו, שהוא יצטרך להיזרק לשם, וככה זה נהיה עתיק של אלה אלוהיכו ישראל. לכן כתוב בספורים הקדושים, אם לא סמביז בנקודה לוחס גם כמה פעמים, זה הסוד של שוואי בנסוי האורון, שזה היה הנסיעות של כלל ישראל במדבור, 40 שנה של אילה מסים בני ישראל, כשאנחנו קוראים את זה כל שנה בשבת האמצעית של בין המצור, שבת זה פינחוס, שבת הבא זה מטס ומסים, שזה אילה מסים בני ישראל, שזה הסוד של גולוס ישראל, גולוס הכלולי וגולוס הפרוטי, כמו שבת שם טוב אומר, שכל יהודי צריך לעבור מבייז מסורס בכל ימי חיוב. ואיסו ביחד ובאיסו בנחל, כנגד שמן בייז, אונו בכויח, צריך לעשות בירורים, לברר את זה, יש לכם לא סנורר, שהמסי בני ישראל במדבור היה עם הרבה תפילס של מוישה רבנו, תקיע בחצוי צבורס, ואי בקסוי אורו, ואי מוישה קומה השם, ויופוצו איבכו, ויונוסו מסנכו. ועם כל זה הם היו צריכים את האורוין, שילך איתם ביחד, כדי לברר את הניצויצס ממעמקי הקליפה של המדבור, שהמדבור מרמז על כל הגוליה של כל כלל ישראל. הם לא סנומר שלכן כתוב נונים הפוכים, פרש הזוואי בישראל האורוין, לפני זה יש נון הפוך, אחרי זה יש נון הפוך. וכתוב בגמורה שזה ספר תוירו בפני עצמא, כי ספר תוירו בפני עצמא, הנסיעות בדרכים זה ספר תוירו בפני עצמא, כל אחד ואחד לפי תיקונוי. אז רבינו אומר, שתי מאמורים בליקוטי מוהר"ן, גם פה בסמך בייז חיליק הראשון של המיימר, גם בתורה מ', אדם צריך להבין את זה ולקבל את זה, לדעת את זה. לפעמים לא צריך להיות נסיעה ארוכה, לפעמים האלה מסי בני ישראל זה שאדם צריך ללכת לאיזה קופת חולים, או לאיזה חנות, או לאיזה רחוב יפו, או בפרט לצאת מירושלים, זה כבר גולוס. בתוך ביתו גם, לא? גם יכול להיות. נמריל. זה לא יקרון. הרב אליישיב לא הכיר שום רחוב בירושלים, אפילו בתוך מאשר, עם מוישה לאן שמספר שהוא זוכר פעם אחת, הוא פגש את הרב אליישיב בתוך בתי הונגרין, הוא חזר מאיזה סנדיקאות בישיבת מיר. הרב אליישיב התבלבל בתוך הרחובות שלו, בתי הונגרין. הוא שאל, איפה זה רחוב מאשר? הוא היה צריך לצאת לרחוב מאשר, אני לא יודע איך יוצאים משם. אז הוא גר פה 40 שם שנה, אבל הוא הכיר את הדרך מהבית שלו לסורר, חזור, לא יודע יותר מזה. זה נקרא אדם שלא נגזר עליו גולוס, אשרי יושב וזהו, הוא בירר את הכל על ידי אויסייס הטוירו, שהוא למד בבית. הכנסתי רב שלמה זלמן אוירבך, כשהייתי בחור, רציתי לדבר איתו, דיברתי על טיפחה שאני רוצה לבוא אותי, אני לא יודע איפה הייתי, לא ידעתי, אני בקושי לא יצאתי מירושלים. זה הטיפחה. כשנגזר על האדם כל מיני אופנים של גולוס, אז שידע לא להתבלבל, אדרבה, לקבל את זה כתיקון, כדי לחפר את הפגומי האמונה שלו, את הפגומי הבלזורה שלו, את האלה אלוהיכו ישראל שהוא עשה. רבינו עכשיו נכנס במיימר הזה לעוד חיליק בעניין האמונה, דברים מאוד מעניינים. אחד מהיסוידס הכי חזקים בעניין האמונה כתוב כאן בשורות הבאות. אומר רבינו,
כל זמן שיש אבוי דזורי בוילום, חרוין אב בוילום. זה מקור, זה לושה של חזל בספרי, בראשי חזל. כל זמן שיש אבוי דזורי בוילום, אבוי דזורי, כמו שרבין אמר, זה לא רק אבוי דזורי. זה פגומי האמונה. כל זמן שאדם יש לו פגם באמונה, ולפי הפגם באמונה, ככה יש חרוין אב של הקדוש ברוך הוא בוילום. נמצוא. כשנסחף עוד גם אבוי דזורף, כשיש ברוך השם תיקנה לידי או האשרי שבסכו או האשרי תמימי דורך, אז נסקפר, וממילא מזבט אל החרוי נאף, נמתק החרוי נאף, מהו ההיפך מחרוי נאף? נמשך רחמונוס. חרוי נאף זה כעס, דינים, וכשממתיקים את זה, זה נהיה רחמונוס, רחמים על כלל ישראל. כאן רבין הקדוש נכנס לעניין חדש, סוידס האמון הממש, מי שזוכה לקלוט את זה כמו שצריך, אז הוא קיבל את המתונה הכי טובה שיכול להיות מרבינו הקדוש. אומר רבינו, מה זה רחמונוס? ואיקר רחמונוס הוא לבחינס ואי שדאי ייתי לוחם רחמים. הפוסק הזה כתוב אצל יעקב אבינו, כשהוא שלח את הילדים שלו ליוסף הצדיק, שהוא לא ידע שזה יוסף. הם חשבו שזה סגן נשיא מצרים, שסתם מתלבש עליהם, עושה להם צרות. והוא אמר להם, בהתחלה הוא אסר את כל הילדים, אחר כך הוא הסכים, ויתר. אחרי שלושה ימים שלח את כולם בחזרה לארץ ישראל, אבל את שמעון הוא השאיר אצלו. הוא אומר להם, כשאתם תרצו לקבל עוד פעם אוכל, אתם צריכים להביא את בניומין. יעקב אבינו שומע את זה, נהיה לו רע בעיניים, הוא רחמון לצלם, רק את זה לא. כמה שרובי מנסה לשכנע אותו, זה לא הולך, עד שיהודו מגיע, ויהודו אומר, עונו יחיה ערבנו, מיודי תבקשנו, אני לוקח אחרייס. הוא מסכים לתת לו את בניומין, אבל כתוב בתורה שהוא עשה עוד שתי פעולות. דבר ראשון, הוא עשה תפילה, והוא נתן להם מתנה. קחו מזמרה סעורץ בכליכם, שזה נראה בתורס המרגימל שרבינו מסביר באופן עמוק יותר מה זה הקחו מזמרה סעורץ בכליכם. נותן להם זמרה סעורץ, והוא פונה לקדוש ברוך הוא בתפילה ואומר, רבוינו של עולם, אי שדאי איתי לוחם רחמים. רשי במקום, שבר לזה לעולמות די. מספיק. למה הוא? לקח את השפט, שקאי, אחד ההסברים, עם דרושי חזל, ששקאי זה מרמז על העניין, מי שאומר לו, לא מודאי, לא אמר לצורסינו די. יעקב אבינו סבל כל החיים שלו צורס, כל פצוע לא ברוק של יוסף, ויוסף איננו, ועכשיו הוא אומר, ויום איתי כוחו, אולי אל קולונו, איש צער גדול, יסורים גדולים, אומר, זהו, רבוי נשאל לו, לא אמר לצורסינו די. מה רבינו הקדוש משאל שאלה, והשאלה של רבינו זה במילה אחת, לוחם דייקה. מה זה לוחם? כי על פי דקדוק היה צריך להיות כתוב, וקהיל שקאי ייתן עליכם רחמים. הרי צריך לרחם עליהם, לא שהם צריכים לרחם על מישהו. לכן בגלל השאלה הזאת, יש כאלה שרוצים להסביר, שיעקב מרמז להם, אתם אל תריבו, שאתם תרחמו אחד על השני, וכתוב בחז"ל, כל המרחם על הבריאויס, רחמים עליו, מן השמיים, מידה כנגד מידה. אז במילא, זה אל שקא ייתן לכם רחמים, שאתם תרחמו אחד על השני, ואז במילא ירחמו עליכם. ככה יש פירוש בהרבה צדיקים, אני חושב אולי... עולה לרחם על הרשעים, שהם רחוקים מהאמת, מסכנים. אז צריך לרחם אחד על השני, ואז הקדוש ברוך הוא ירחם עליהם. אז זה אחד הפירושים. רבינו הקדוש בא להסביר פירוש אחר. פירוש שיש בזה מיסודות האמונה. אומר רבינו ככה, היינו, מה זה לוחם? היינו, שהשם יזבורך ייתן לנו או רחמונוס. יעקב אבינו אומר, אני רוצה שהקדוש ברוך ימסור את הרחמנות בידיים שלנו. שאני אוכל לרחם. שאני ארחם, לא. שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו כפי שאני מבין מה זה רחמנות. לא כפי שהקדוש ברוך מבין מה זה רחמנות. זה יסוד עצום, יסוד גדול, שמי שיקלוט את זה נכון, הוא מציל את חייו. אבל הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב ממני. מצוין, אתה שואל את השאלה של רב נוסן, עוד מעט נראה את זה בפנים. הוא אומר, יין כבין אומר, רבוי נשאלו אלוהם, אני רוצה שאם סוירס הרחמונוס ביודינו. למה? כי אצלו יסבורך, יוכוי ליאויס, שגם החוילה עשה קושה, וכל האיסורים,
עם הרחמונו שלו. אצל הקדוש ברוך הוא, גם החולת שהוא מביא, וגם האיסורים שהוא מביא. יעקב אומר לילדים שלו, מה, אני לא מאמין שיוסף איננו זה לטייבוסי? אני לא מאמין שאם בנימין ייקח זה לא לטייבוסי? ודאי שאני מאמין. אבל אני מאמין. אני לא אבין את זה, אני לא ארגיש את זה בשכל. אני אאמין. דעת. אמונה. ודאי, לפעמים צריך אמונה, בלי שום דעת. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה שרק תאמין. זה היסוד. הקדוש ברוך הוא רוצה שתראה את הרחמונה שלו בעיניים הגשמי שלך גם. לפעמים אתה לא יכול. וכל זמן שאתה לא יכול, אתה חייב להאמין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטויבה, והכל זה רחמי. ולמה אתה לא יכול? כי יש כל מיני חטאים, כל מיני אבוינוס, כל מיני פשועים, שהם גורמים שאתה כרגע נמצא תחס ההנוגה של משפוט, של אלוהיקים, של דינים, של אוינש, מהתוירה הקדושה, ובתוירה כתוב שכר ואוינש, ולכן כתוב במדרש, שואל הקדוש ברוך הוא התוירה, נפש אחותה אסמת אליהו, אמרו, נפש אחותה עשית תומוס. כן, לפי התוירה, מה זאת אומרת? אחותה אס תומוס, יש דין, יש שכר ואוינש. התוירה אומרת, אין, זה נקרא רחמים דזעי רמפין, התוירה נקראת זעי רמפין, התוירה נקראת רחמונה, רחמונה אומר. לפי רחמים דזעי רמפין, לפי רחמים פשוטים זה נקרא, הרחמים, לא הרחמים הגדולים של ארי חמפין, של עתיק, של סיסרי תוירה, של אוילום התשורה, רק לפי רחמים פשוטים, נפש אנחנו איתה עשי תומוס, יש שכר ואוינש. והבן אדם לא יכול לעקוף את התוירה, אין כביש עוקף תוירה. אבל יש תשובה, יש תשובה. יחד עם התוירה. אדם אומר ככה, בואי נשאלו אלו אם אני אחזור בתשובה, אבל אני יודע שהתשובה שלי לא מספיקה, ולכן כל עוד שאתה לא תרחם עליי ברחמך הגדולים, ואתה תרחם עליי ברחמך הפשוטים, אז הרחמים שלך יכולים להתלבש בדיני ואיסורים, ואז אני מוריד את הראש, ואני חזונישניק, שמיד עשה בתוך הכוונה היא, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטויבה, והקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב מה טויבה עושה, ואני מקבל באהבה, אבל שם אני לא נעצר. הקדוש ברוך הוא לא נותן לי פריבילגיה כזאת, לא נותן לי רשות לייצר שם. הוא אומר, זה חלק מהביטוח, זה חלק אחד של ביטוח. עכשיו תהיה נוברדיקר. עכשיו תיכנס לעוד דרגה בביטוח. אתה תעלה מתוירה לתשובה, אתה תעלה מרחמים סתם לרחמים גדולים. אתה תעלה מזעי רמפין לעתיק לאריך, לרחמים רבים. ושם אתה תבקש ממני רחמים ריבונו של עולם, אבל אין לי כוח לאיסורים האלה. קח את זה. אין לי כוח יותר, אני לא יכול לסבול את האיסורים שלך. אני מקבל את זה. כל זמן שלא לקחת, אני מוריד את הראש, אני לא בועד בך. אני לא אכפור בך. אני מאמין ואני שוב יאמין, ועוד יותר מזה, רחמנא ליצלן שזה לא יקרה. אם אתה לא תיקח את זה מחר ממני, ואם לא תיקח את זה ממני שבוע הבא, או חודש הבא, או שנה הבא, או כל החיים, אין לי טענות נגדך. כי אתה רחום וחנון, גם כשאני לא מבין את הרחמנא שלך. אני יאמין שזה רחמי. אבל ריבונו של עולם, אני מודיע לך כבר עכשיו, שאני גם אהיה עבד אמיתי אליך, ואני לא אוותר לך גם מחר וגם מחרתיים וגם בעוד חודש וגם בעוד שנה. עד זיבול לבטרייתא. אני אעמוד מולך ואני מבקש רחמים, תיקח את זה ממני, כי אין לי כוח יותר לסבול את הרחמונוס הזה. זה לא לשוני שלי, זה רבינו אומר פה. כי עץ לא יסבוח יכול להיות, שגם החולה עשה קושי וכל האיסורים עם הרחמונוס שלו. כי בוודאי כל מה שהשם יסבוח או יישא לאו אודום, אפילו איסורים קושיים, הכל הוא רק רחמונוס. נו, אם ככה זהו. תסגור את המוח, תסגור את הלב, תסגור את העיניים, תסגור את הפה, ותמשיך את החיים שלך ותסבול ייסורים. מה אתה רוצה ממנו? זה הכל רחמונוס. מה אתה הולך להתפלל? יש מטרה, להיות אלוף עולם ייסורים. אבל מה? אתה יותר מתחכם? אתה מתחכם איתו? הוא רחמן, הוא יודע שזה טובתך. אז תן לו להתנהג איתך. זה כמו שאתה נכנס לרופא, למנתח, והוא מתחיל לחתוך. אתה אומר, לא, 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 לא. מה זאת אומרת? אתה מסרת את עצמך בידיים של המנתח, אתה מבין שהניתוח זה לטובתך. אז אתה תגיד לו עכשיו, לא, אל תנתח. הקדוש ברוך יודע שהאיסורים זה לטובתך, אז מה אתה אומר לו? לא, תיקח את זה ממני. זה כואב, כואב. אבל זה כואב, אבל זה לטובתך, אז מה אתה רוצה? אז מה זה תפילה? אבל כואב, איי, כואב. נכון, אז הקדוש ברוך רוצה שתגיד לו, רבוי לשלוילה, מה אני איתך, אני יודע שזה לא בתי, אבל כואב, אני לא רוצה את הכאב הזה. אני לא מוכן לקבל את הכאב הזה. יבדו את השם בשמחה, לא בטיב, לא מתוך כאב. כי אתה, בואי רואי לו, ציווית עליי לא להסכים עם הכאב. ציווית עליי שתי דברים. ציווית אותי לקבל את הכאב, כל זמן שזה קיים, וציווית עליי לא להסכים עם הכאב, בשום אופן. לא להחליט זהו, אני נשאר עם זה. לא, הוא לא נותן לך פריבילגיה זאת.
זה הרב צודק מלובלין אומר, רוב הצרות שיש לנו כי ויתרנו לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא לא נתן לך רשות לוותר לו. ורבינו אומר את זה בחיים מרן גם. לקדוש ברוך הוא אוסר לוותר, מתורם לשלוח גם. הוא לא נתן לך רשות לוותר. הוא ביקש ממך שתי דברים הפוכים. מצד אחד, לקבל באהבה כל עוד שהאיסורים קיימים. אבל באותו רגע לעמוד בו ולהגיד לו, ובואי נשאלו אלום, אבל אונו מבקשים. שייתן ואימסור ביודינו עשר רחמונוס, למה? כי אין אונו מבין עם הרחמונוס שלו. אז אל תבין, מה אתה רוצה, כן תבין, לא תבין. אין אונו מבינים, וגם אין אונו יכולים לקבל לא יישוי הרחמונוס שלו. כואב, לא יכול לקבל את הרחמונוס שלך. כל עוד שאתה תמשיך, אני מוריד את הראש, ואני אסבול את הכאב, אבל אני אגיד לך, קח את זה כבר ממני. אולי יש, אם אין ברירה, אז אולי יש עניין לעבוד את השם יתברך בכאב, זאת אומרת, ליהנות מהכאב שבעבודת השם. אם יש לך מדרגה כזאת, קח את זה. יש לי הבחינה. קח את זה, יש דבר כזה. ושיטה שרוש, ושיטה סתור. אפשר לומר הוא שהולך עם זה מאוד בקיצוניות, שאדם צריך לעמוד מול הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, אה, תודה לך על הכאבים. זה נכון גם, באיזשהו מקום, באיזשהו מידה, אדם צריך גם את זה. באותו רגע שאדם צריך לקבל באהב את האיסורים, הוא צריך לתת תוידו ואוידו אל הקדוש ברוך על האיסורים ולהגיד לו, אני מבין ריבונו של עולם מרחוק, שהאיסורים האלה יגרמו לי בסופו של דבר להתקרב אליך, ולכן זה לטובתי, ואני מקבל את זה באהב. אבל אף על פי כן, ואף על פי כן, אז זה לא כולם יודעים, ורבינו מגלה לנו את זה כאן. יש ליקוט הלוך עשר החיים חלק ג', נראה מה שרב נוסף שואל את השאלה והוא מוסיף על זה. יש עוד בחינה לפום צרה אגרה, כלומר יש אולי איזו סיבה לפום, האדם סובל, מקבל איסורים באהבה וסובל, שכרו הולך וגדל. אז אתה רוצה להישאר עם האיסורים? לא, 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 למדנו בלמד זין, כי לא עובדים את השם בשביל להיכנס אחר. זה מה ש... זה סתירה, אבל יש דרך מסוימת, זה לא פשוט כל כך, יש כאלה טוענים שיש מחלוקת בין החזון איש בינינו ואנו ורדי, כי אי אפשר לחבר אותם ביחד. שזה שתי סוגי עניין ביטוחן. ביטוחן של החזון איש זה לקבל באהבה את מה שהקדוש ברוך הוא עושה, והביטוחן של אנו ורדי קרי, לא, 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 אני רוצה את מה שאני רוצה. זה שתי שיטס, ובכל זאת זה שתי שיטס בראשונים. מדברי רבינו כאן, בתוירי סמך בייס חיילי בייס בליקוטי מהר"ן, ומדברי רב נוסף בליקוטי הלוכס בכמה מקומות, בפרט בהלכות עירוב ותחומין, הלוכה ג', בהלכות מילה ועוד מקומות, ודברי רב אברהם רב נחמן בביאור בכוח ביאור. שם מתברר היסוד הגדול הזה, שבעומק בעומק זה לא קל כל כך לקלוט את זה, אבל אין סתירה כל כך. אמרתי שזה כמעט, אולי רק המקום היחידי, אבל אני לא בטוח. אבל מהמקוימוס הכמעט יחידים שרב נוסם מביא את מה שרבינו כותב, ורב נוסם מוסיף על זה. מביא את מה שרבינו אומר והוא כותב על זה. שרב נוסם בדרך כלל לא כותב כזה לא של רבינו. ולכוירה קושה לאובין דברי רבינו זר. מה שאתה שאלת, קושה לאובין, מה זאת אומרת שאני בא לבקש מהקדוש ברוך הוא שיש עליו? הם לא מוסיף על זה, הוא נותן לרבינו בשיניים. הוא אומר, אני צריך להבין, מה קורה פה? אומר רב נוסף, כי כוונוסו יסבורך, כי מאחר שבאמס. כוון עשה שם יסבורך, לטויבו. והאיסורים שעושה לאודם חס ושולם הוא באמז רחמונוסוי, כי כוונוסוי יסבורך לטויב הסוהודום. אם כן, מה זה שקוסב שרבינו כותב בתויב הסמך בי שאנחנו עובדים עכשיו בעבוד היום מהיום, שאונו צריכים שייתן ביודינו עשר רחמונוס. כאילו, אני יותר חכם מבוי רואה לו. הוא לא יודע איך להתנהג איתי. שאנחנו בעצמנו נרחם עלינו. שואל רב נוסן, איך נוכל לרחם עלינו בעצמנו אם באמז אין זה טויבו? למושל. נוס מביא שתי משלים. השם יסבורך יודע שזהו אודום, אין צורך שיהיה לו עם מומן. הוא טויבו לפונוב שלא יהיה לו כסף. כן? קדוש ברוך יודע שזה לטויבו, שזה לא יהיה לו כסף. כי אם יהיה לו עם מומן, יהיה לו עזק בעניין אחר. זה לא טוב בשבילו. זהו, אז אדם קלטתי. בואי נשאלו אלו, יקבל, לא טוב לי כסף. שלום, הפסקתי לבקש ממך. ככה צריך להיות, לא? בא רבינו אומר, לא, לא, תמשיך לבקש שיהיה לך כסף. אז מה זאת אומרת? בשביל זה אינו נויסר לו מומן. אז וחיזוי טויבו שאימסור הרחמונוס ביד האודום, והאודום ירצה שיהיה לו עם מומן, ועל ידי זה איגרום לוי לעצמוי איזה גודל במוקם אחר, ויהיה הפסידו מרובה מסחורוי.
איזה רחמונס אתה רוצה? מה אתה מבקש מבורא עולם? שיזיק לך? אז אל תתפלל. קבל באהבה ותמשיך הלאה את החיים שלך בלי כסף. אותו דבר הוא אומר אותו. וכיו יצא בזה בשעת דבור. אז זה הוא שואל. לא, הוא שואל. וכיו יצא בזה בשעת קוראים. בבריאות, בשידוכים, בילדים, ברוך ניאס. ואז גם לא סתם מוסיף. וכי תינוק, עוד מושל, שרוי יצא דובור שאין טוב לפונות באמס. וכי זה רחמונוס, שאוביב ימלא את האבוסו, לתת לו את מה שהוא לא רוצה. מאחר שיודע באמס, שיזיק לזה הדור. אז זה איך בא רב נוסון ומוסיף, זה דברים מאוד עמוקים. צריך לדעת הרבה מאוד יסוידס בתרס הקבולה כדי להבין את זה בצורה נכונה. אבל גם אם אנחנו לא מבינים עד עומקום של דבורים, יש בתוכנו נפש, רוח, נשום או חי יחיד או לפחות במשהו, שהיא תקלוט יותר ממה שהגוף לא ייתן להבין. לכן מותר לנו לדבר על זה ולהגיד את זה ולהפנים את זה עד כמה שאפשר. אך באמס, כל זמן שהקדוש ברוך הוא מרחם עליך ברחמוב של זעיר אמפין, שזה גילוי מסוים של רחמוב, זה נקרא רחמים סתם, שם יש צמצומים, שם אם הקדוש ברוך הוא ירחם עליך מתוך יחסי הרחמון, זה יכול להזיק לך עדיין. אם הוא ייתן לך כסף בהנהגה של משפוט, בהנהגה של תוירה, תוירה סניגלה, דזה ירמפי, זה נקרא הנוגה סתם, יכול להיות שהאיסורים חס ושולם זה ירחמונוס, כי השם יזבח יודע שעל די זה ילטוי במוקם אחר, ואם לא יהיו לו האיסורים, לא יהיו אפשר שילטוי במוקם אחר. כי אינו רחמי מחייב להיטיב לו יעקול בכל העניין. הרחמים של הקדוש ברוך זה לא שיהיה לך גם כסף וגם אישה וגם זיווג טוב וגם שלום בית וגם ילדים וגם בריאות וגם... לא, לא. הרחמים שלו לא מחדים את זה. הרחמים סתם של בוירי קולילומים, מה הכוונה? הרי זה בוירי אחד. אמרתי, זה דבורים עמוקים בתרס הקבולה, שיש מושגים של רחמים פשוטים ורחמים גדולים, זה נקרא גילויים של רחמים דזעי רמפים, זה מדרגה יותר נמוכה של גילוי הרחמים של הקדוש ברוך הוא, וגילויים של רחמים דארכי ועתיק זה גילויים יותר, רבינו מביא את זה בליקוטי מרן בתורה קופי באריכות גם כן, ובאחד מההסברים זה נקרא תורה סניגלה ותורה סניסטר, תורה סניסטר זה רחמים גדולים, תורה סניגלה זה רחמים פשוטים, שם ברחמים הפשוטים זה בעיה לתת לך את הישוע שאתה רוצה. אבל גילו לנו הצדיקים שיש דרך שאומרים לנו ככה, אתה תוריד את הראש מול בויר קוללונה. אתה תוריד את הראש ותכניע את עצמך מול הנוגס המשפוט, מול הנוגס הטויר עוד איזה רמפי. אל תכפור, גם אם הוא לא ייתן לך את הישוע שלך. תעמוד מולו, תגיד לו, אני מאמין שזה רחמי. על אף שאתה רואה שזה איסורי. כמו שאמרתי פעם שהיה לי סבא, סבא של אשתי, רב לייזר גרוסמן, זיכרוני לברוכה, שסיפר לי פעם שהוא עמד באוישוויץ אחרי שאשתו שהייתה בהיריון ועוד שתי ילדים לקחו אותם לקרמטריונים והוא היה שם כמעט חצי שנה. והם ידעו בדיוק מה קורה בפנים. הם ראו את הלהבות אש, הם ראו את העשן. הם אמרו מול זה, עמדו מול זה והם אמרו, כן, מולי רחמים, ככה כל יום. והוא אמר לי באותו רגע, אתה חושב שרצית להגיד כן מולי רחמים? אני רציתי להגיד קייל מולי אחזוריוס, אבל האמנתי שזה רחמם. יהודי שהיה בתוך השואה, כמה חודשים בתוך אושוויץ. אפשר להגיד, אז זה רחמם? איזה רחמם זה? אתה מבין שזה רחמם? אני מאמין שזה רחמם. יש דרגי שאדם צריך לדעת, אני חזונישניק. אני מכניע את עצמי מול האנוגי של בוירי קוללומים, כשהמצב הוא מצב ש... הרחמים שלו מחייב לתת לי עונש. אבל באותו רגע גם בא בוירי קוללומים ואומר לך, אני לא רוצה שתישאר שם. אני רוצה שאתה תגרום שינוי כל כך בתוך המציאות שלך, בתוך המציאות של העולם, עד שהרחמים הגדולים שלי יוכלו להתגלות. הרחמים דעתיק, שרבינו אומר בתורה קופי שום, אין שום אובוין ודין חויצת שום כלל. כי אם הקדוש ברוך ירחם עליך, יגלה לך תויר הכסר, ובייסב גיקטיליה, בשער הגנדי, כותב, כל הגאולס היה על די יור הכסר, שזה הרחמים הגדולים. כשהקדוש ברוך הוא מגלה את הרחמים הגדולים של היו"ד גימל מידה של רחמים, שהתשע מידה של רחמים מתכללים עם היו"ד גימל מידה של רחמים, שאנחנו עכשיו נמצאים ב-22 יום של בין המצורים, שכתוב בכסבי הארי, שזה 13 ו-9, 13 ימים משיבוסו ביתם מוזד ראש חוידש אוב, ותשע ימים מראש חוידש אוב עד תשע באוב. זה י"ג מידה של רחמים ותשע מידה של רחמים. כי בסופו של דבר, היומים האלה יהפכו להיות ימי סוסן ושמחו. שיבוסו בתמוס יום תברישוין,
תשבו ביום טוב אחרון באמצע חול המועד. על זה אנחנו בוכים, שעדיין הרחמים הגדולים מוסתרים ולא יתגלו, כי בסוף יתגלה י"ג מידה של רחמים ותשע מידה של רחמים. אז אנחנו עומדים מול הנוגש של הרחמים הפשוטים, ואנחנו מעוררים, ובואי נשלם, תרחם עלינו ברחמים גדולים, ברחמים רמבים, ששום אין שום עוב מדין חוץ שום כלל, ועוז, כשהתגלו הרחמים הגדולים, הרחמים הרבים, ששום כולו הרחמים, יוכל השם יזבורך למסור ביודינו הרחמונוס, שאנחנו בעצמנו נרחם עלינו, ולא יזיק לנו חס ושולם בשום אופן. כי גם במוקוי מרקר, ייתי לימונו, כי זה רחמים רבים. אתם לא סלומר לכם, זה נקרא רחמים רבים. כי בכל מקום זה יישאר רחמים. כי בוודאי ממנו יסבורך לא ייפול לי כל דובו. ובוודאי הוא יסבורך יוכוי להיטיב לאודם בכל העניונים, בכל האיפנים שבאוילו. כל זמן שהרחמים עוד לא יתגלו, הם בצמצום עדיין, רחמים סתם. בהכרח שלפומים יעשו חס ושלום לטוב מצד הרחמים, כי מלאב יפסיד. אבל כשזויכים לבחינה אז רחמים רבים, שום אין שום צמצום בדין, ויוכל להספיק הרחמים והרחמונוס בכל המקוי מויס. לכן אומר רבנו, שיינקי מבין עומד מול האחים ואומר להם, אני מאמין שכל האיסורים שאני עובר עכשיו זה לטוב. ודאי אני מאמין, יינקי מבין הוא האמין. אבל אני מבקש, אין חסד כן כל היום, שדאי! מי שאומר לו אילו מוידה, יוימה לצורסנו די. איתן לוחם רחמים. אני רוצה שהוא לא ירחם עלינו ברחמים שלו, של רחמים סתם, שאצלנו זה נתפס כדין, רק אנחנו מאמינים שזה רחמים. אני לא רוצה את זה. אין לנו כוח לרחמונוס הזה. איננו מבינים וגם אין לנו כוח לזה. אני רוצה שימסור את הרחמונוס בידיים שלנו. איך אמר לובביץ' הרבה, בדרך כלל כמעט כל דרושה שהוא דיבר על זה, הוא היה מסיים. שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ברחמים נגלים, בעיני בוסור, למטו מעשור ותפוחים. לא רחמים שלמעלה בשמיים רואים שזה רחמים. רחמים שאני ואתה יוכלו לראות, איזה רחמים. לא רק להאמין, יש דרגה של להאמין שזה רחמים. רק מתוך לאמון להגיע לידיעה של רחמים. ובשביל זה הם נקראים רחמים רבים. כי הם רחמים רבים שמרחם על אודום בארבע מין הרחמונוס, בכל המקוי מויס, ובכל העניין של צורי רחמונוס. זה גילוי גדול מאוד שרבינו מגלה לנו פה, ורבינו מוסיף לנו עוד נקודה פה. הוא אומר לנו ככה. האדון סגל רק העיר פעם משהו, הטוב לא, הטוב כאילו חלו רחמך, המרחם כאילו שמו חסדיך. יש לו רחמנות, אבל זה בטוב. הטוב של ריבונו שלם זה עם רחמונוס. האדון סגל העיר פה את זה שאנחנו מודים על מה שהוא עושה. זאת אומרת, ודאי שאנחנו צריכים להודות לו, כשפה הוא בא לטוידו, טוידו ואוידו זה גם באיסורים, גם באגמס נפש. לא, כאילו, הטוב שלו זה ברחמות, ברחמנות שלו. אנחנו מבקשים ממנו. עוד יותר, כן. שהטוב שלו לא יצטרך להתלבש בדינים. רק ברחמים. מה זה? הריינו השם חסדך. הריינו השם חסדך. הריינו, תראה לנו את זה בעיניים הגשמים הפסורים שלנו. והנה בוסו, עושים רבינו הקדוש. שהשם יסבור אחיתם בידי נסר רחמונוס, שאנחנו בעצמנו נרחם עולינו ואצלנו, הרחמונוס בפשיטוס, אנחנו לא מבינים יותר, אוי לא מסיליון, לא, לישרה פי מינה חוי לי, וכיו יצא בו זה, בלי צער, בלי איסורים, בלי חויבס, בלי אגמס נפש. יבוא בן אדם ויגיד, מה, יש לכל יהודי כוח לעמוד מול מציאות כזאת? אולי זה רק יענקי מבינו יכול. זה לא פשוט, זה פרדוקס, זה תרתי לססרה. מצד אחד לקבל הכל באהבה, זה הכל רחמים, מצד שני, תרחם עליי ברחמים שאני רוצה, איך זה עובד? בא רבנו ואומר, תדע לך שישראל, כל אחד מכם נקרא מקרוא ישראל, אפילו פרישי הישראל אומר רבנו בכמה מקומות, נקרא פרישי הישראל. ישראל זה ראשי תיבוס הפוסק הזה. אל, שדאי, איתן, לוחם, רחמים. כל אחד מישראל יש את הכוח הזה. כי הרחמונוס נעשה על ידי מעשה בני ישראל. פה רבנו מחבר את זה לתחילת המים העם. יש מעשה בני ישראל, כשבני ישראל, כל אחד מישראל צריך לנסוע לאיזשהו מקום והוא מקבל באהבה, ואומר רבינו של עולם, הצער והאיסורים והאגמס נפש, זה אקו באשגוח הפרוטס. כפרת לבונות. אני מקבל איזה כפרוס אבוינס, כמו שהרב שם טוב אומר, שזה הסוד של הגימורה, אפילו שמכניס ידיו בכיס, לא צריך חצי שקל, יצא שקל, יש לו קצת איסורים, זה מחפרים אבוינס, למה? כי הוא מגלה שגם זה אשגוח הפרוטס. אז אדרבה, זה כפרוס אבוינס, כי אבוינס זה כפירה.
והוא מקבל בעוול, זה מחפר לו את האבונות. ואז, אם אדם מחפר את האבונות, על ידי האמונה, על ידי ביטל פגם אבוי לזורת, אז הוא ממשיך רחמים. כמה שהוא ימשיך יותר רחמים, אז הרחמונוס יימסר לידיים שלו, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ברחמים רבים, ברחמים גדולים.